אוקיי, okay. ערב <tapos> טוב לכולם. בשיעור שעבר, אני מזכיר לכם, שלחתי אתכם עם שיעורי בית. כל אחד צריך תירוץ שידיעות אחרונות, גלובס, ערוץ 2, כלכליסט, שלטו, שתלו לו בראש. אז יאללה, בואו נראה. מי סטודנט ומושמע? קדימה, כל אחד שיתן לי אחד. תנו עם אצבע. מי אריך? כן, קדימה. מצב הביטחוני. <laughs> בואו נרשום אותן. <laughs> אוקיי, <laughs> עוד <laughs> תירוצים. קדימה. <דימוגרפיה> עם אצבע אחרת, אני לא רואה. <דימוגרפיה> כן. דמוגרטי, ערבים, חרדים. אוקיי. <laughs> יש, לנו ב <עוד> יש לנו בישראל נטייה <laughs> לקחת קבוצות אוכלוסייה <laughs> ולשים עליהם אצבע. אז אני את ארבע קבוצות האוכלוסייה שלאורך השנים הטיחו בהם אצבע מאשימה, אני אמנה באותו סעיף. אנחנו נהרוג את התירוץ הזה בעת ובעונה אחת. וארבע הקבוצות הם ערבים, חרדים, נשים ופריפריה. עכשיו, אם אתה אישה, אם את אישה, ערבייה, חרדית, שגרה בפריפריה, את עשית רע אחרא פה, כן? זה ארבע קבוצות שלאורך השנים הטיחו בהם אצבע מאשימה, כשנדון בתירוץ כמובן נפרט אותו יותר. אז בואו נראה, ערבים, חרדים, נשים ופריפריה הלאה. מי עוד? כן? הון שחור. עוד שחור, כן, עוד. אצבע, כן. התנחלויות זה תלוי בך, אני לא יודע למה אתה מתכוון. אתה מתכוון התנחלויות ללא קשר למצב הביטחוני? מימון ההתנחלויות, בסדר. אוקיי, עוד שאלות, עוד תירוצים, סליחה, כן. יותר יבוא מייצור. כן, עוד. קצב גידול האוכלוסייה. כן. ריבוי טבעי, ובהקשר הזה בואו נוסיף גם עלייה, כי יש גם כאלה ש... משתמשים בתירוץ הזה, כן. מה עוד? כן? חוסר יציבות שלטונית. הלוואי, אנחנו תקועים עם הביבי הזה כל כך יציב, אבל טוב, לא משנה, נעזוב את זה. חוסר יציבות, מה, לא ביטחונית, התבלבלתי? חוסר יציבות פוליטית. כן. לא שומע? ריכוזיות. ריכוזיות. לא, תראו, פה יש לנו מסתנן. יש לנו פה מסיפת המוח, לא עבדה עליו מספיק טוב. אז תראו, אני אלך בצד לגבי אלה שבמקרה הסתנן להם איזו סיבה אמיתית, אני ארשום אותה בצד. נדון בהם כמובן מהשיעור השלישי ואילך. ריכוזיות. ואני חייב להגיד לך שאני מבקש את התעודת הזהות שלך אחר כך כדי לדווח לידיעות אחרונות, הם יפסיקו לשלוח לך את המנוי, אתה מקולקל. כן. דמוקרטיה. בירוקרטיה. כן. בבקשה. הן משפיעות רק עלינו? אם <laughs> <laughs> משהו הוא שלילי, אפילו אם <laughs> <עם> משהו הוא שלילי <laughs> לדעתך. <laughs> בסדר, נניח, נניח שיש לזה השפעה שלילית. אני לא מסכים, אבל נניח שיש לזה השפעה שלילית. אבל אם זה משפיע שלילי גם עלינו וגם על המערב, אז זה לא יכול להסביר פערים בעוני בינינו לבין המערב, נכון? <laughs> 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 לא, זה רק מסביר פערים. לא, זה מסביר עוני, אבל אני לא שאלתי למה, אנחנו, למה יש עוני. בכל מדינה יש עוני. <laughs> גם בעשירה ביותר יש עוני. אני שאלתי, מה מהם התירוצים שמסבירים את פערי העוני בינינו לבין המערב? אז אם אתה טוען שהגלובליזציה אצלנו פועלת באופן שונה ממה שהיא פועלת במערב, אז זה יכול להיות תירוץ. היא הגדילה אצלנו יותר מאשר במערב. למה? זה טעותולוגיה, מה שאתה עכשיו אומר אם אתה לא יודע להגיד לי למה, אז זה סתם. זה סתם ביטוי. או, אז אין פה מספיק השקעות? זה מה שאתה אומר? כן. או, אז תגיד את זה. אין מספיק השקעות חוץ, אני מתכוון. אתה מתכוון. כן. אוקיי, תודה. כן. אתה רוצה גם את שלמה מעוז אמר שאנחנו לא מתים מספיק מהר. זו סיבה. למה? אבל זה לניהול גבוהים בהתאם. אז אתה מתלונן על זה שאנחנו חיים טוב? אולי זאת אומרת, לא טוב, אולי לא טוב, אחרי הרבה שנים. זה נכון שאנחנו יחסית חיים בתוכנת חיים ארוכה יותר מרוב מדינות העולם. זה רע? זאת אומרת, זה תורם לעוני? זה טוב, אבל מנצלים את חול הפנסיה. במה, איך? אה, אז מה זה קשור לתוכנת החיים? מהניהול בפנסיה גבוהים. למה? למה הם גבוהים? לא. בדרך כלל מחיר של משהו גבוה מכיוון שאין מספיק תחרות. אתה גם כן, אנחנו נעיף אותך מידיעות אחרונות. חוסר תחרותיות. אוקיי, כן, עוד, בבקשה. כן. איך? איך היא עושה את זה? זאת הקצבאות פה נמוכות מדי. קצבאות נמוכות, כן. אוקיי, בסדר. גם אתה לא משהו, כן. תשתיות. מה עם תשתיות? תשתיות גרועות, איזה תשתיות? פיזיות? תשתיות ברמה אוקיי, תשתיות גרועות. טוב. כן, עוד? בבקשה. אוקיי, עוד? על אחת החלטות, זה תוצאה. זה העוני, ככה, זו אחת ההגדרות לעוני. כן? אם אתה מדבר על, אני לא יודע איזה כותרת לך את זה, אבל נאמר לגבי אוכלוסיית החרדים, יש שם עוני שהוא מרצון, לא... בסדר, חרדים. נדבר על זה, כן. עצלנות. עצלנות. אוקיי, תגידו לי, מה עם מדינה צעירה? מדינה קטנה. מדינה קטנה, תודה. מה עם עובדים זרים? זה לא תירוץ? תכניס. תכניס, עובדים זרים. כן, מה עוד? כן. סקטור ציבורי גדול. כן, עוד משהו? אורי זוהר, כן. מה איתה? טוב, חוסר יצוגות פוליטית ושיטת ממשל. נכניס את זה ביחד. כן, עוד אחד? יאללה, אחרון. מה זה? בסדר, ביטחוני, מדיני, כן. טוב, לא שכחנו משהו מרכזי? איך? ערבים, חרדים, נשים גם יש לנו, מה? טוב, עכשיו בואו תראו. בואו תראו איזה יופי כל התירוצים האלה. <laughs> אמרנו ש-90% מהפערים ברמת החיים בין מדינות זה פונקציה של פערים באיכות המדיניות הכלכלית. זוכרים? מה <laughs> זה? זה באחריות המדיניות הכלכלית? <gül> <coughs> <gül> לא. מה עם זה שיש פה ערבים? חרדים? נשים? רק אצלנו יש נשים. רק אצלנו יש מיעוטים אתניים? <laughs> <laughs> זה בוודאי לא באחרון. הון <laughs> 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 שחור? רק אצלנו יש הון שחור? מה, קובעי, שר האוצר אחראי לזה שיש פה מצב ביטחוני בעייתי? לא, הוא אשם? הוא אחראי? מה הוא? הוא מדבר על הצעות הביטחון או על המצב הביטחוני? אתם כתבתם מצב ביטחוני, לא להחליף עכשיו נושאים. אתם אמרתם מצב ביטחוני, ואני שואל אותך, אם הוא אחראי, משה כחלון או יאיר לפיד או יובל שטייניץ לפניו, הם אשמים במצב הביטחוני? לא. בסדר, אבל ההוצאה נגזרת מהמצב הביטחוני, נכון? בסדר, אוקיי. לא הלאה, הלאה. חברים, ריבוי טבעי. שר האוצר אחראי על זה שיש פה ריבוי טבעי? שר האוצר אחראי על זה שיש פה חוסר יציבות פוליטית? בהנחה שזה נכון כל הדברים שאמרתם. שר האוצר אחראי, למשל, לזה שאין מספיק השקעות חוץ? אולי. ומה לגבי מדינה צעירה? שר האוצר אחראי לזה שיש פה מדינה צעירה? או קטנה? מה, הוא משה רבנו? טוב. חברים, בואו נעשה סדר. כשאני שואל זה בדרך כלל שאלות רטוריות, שאני אענה. <laughs> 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 אבל אם תעברו ברצינות, על רוב התירוצים האלה, אתם תראו שלשר האוצר אין, אין הרבה השפעה, אם בכלל, על חלק גדול מהתירוצים. וזה לא מסתדר עם הנתון הבסיסי שאמרנו, ש-90% מהפערים הכלכליים זה פונקציה של מדיניות כלכלית. ולכן, כאשר אתם מתרצים תירוצים כאלה, אתם נותנים לו פתח מאוד רחב לחמוק מאחריות. עכשיו בואו נתחיל לעבור על התירוצים האלה אחד-אחד. רגע, שכחתם משאבי טבע, נכון? נכון? עכשיו יש. חוסר משאבי טבע עד עכשיו. בסדר, אנחנו נתייחס למיסוי. טוב. בואו נתחיל דווקא מחוסר משאבי טבע. זה תירוץ שנשמע מאוד מאוד הגיוני. תחשוב בהיגיון, שאתה מגלה אצלך איזה מכרה יהלומים בחצר. אף אחד לא ישכנע, לא אותי ולא אף אחד אחר, שאם מגלים אצלך בחצר מכרה יהלומים, אתה לא נהיה עשיר. לאו דווקא, מדינות אפריקה הן לא עשירות. יקירי, בואו נעשה סדר שוב פעם. כשאני שואל, אני גם עונה, בדרך כלל. אם אני לא אענה נכון, תצביע ואני אתן לך, ואני לא יכול שהם מתפרצים לדבריי, בסדר? טוב. אז, זה נשמע מאוד הגיוני, שאם אתה מגלה משאב טבע אצלך בחצר, אם זה יהלומים, או זהב, או וואטאבר, ברור שאתה תהיה עשיר. אבל מתברר שההיגיון הזה שעובד על אנשים יחידים, הוא לא עובד כל כך על מדינות. עכשיו, כלכלנים לקחו בהתחלה, לפני עשרות שנים, את המחשבה הזו, ואמרו, מה זאת אומרת? אם בן אדם מגלה מכרה זהב אצלו בחצר, אז בוודאי שמדינה שמגלה מלא מכרות זהב, היא בוודאי תהיה מדינה עשירה. רק, אופס, כשהסתכלו שמאלה וימינה, הם גילו שרוב המדינות עם משאבי טבע הן מדינות עניות. אבל כלכלנים שלא ידעו להסביר את זה, אמרו, בסדר, זה פשוט איזשהו צדק קוסמי. צדק פואטי. אם המדינה הזאת ענייה, לפחות היא גילתה קצת זהב ויהלומים שתהיה טיפה פחות ענייה. אבל ברגע שמדינה עשירה תגלה אוצרות טבע, אתם תראו שהיא נהיית יותר עשירה. אז הנה בשנות ה-60, הולנד גילתה משאבי טבע. היא גילתה נפט וגז בים הצפוני, והכלכלנים סמכו, אמרו, הנה איזה יופי, הנה מדינה עשירה, גילתה משאבי טבע ועכשיו היא תהיה יותר עשירה. עברו חמש שנים, ומה יצא? שלא זו בלבד שהיא לא נהייתה יותר עשירה, אלא היא נקלעה למשבר כלכלי. עכשיו, באו הכלכלנים ואמרו, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מה, גילית משאבי טבע אתה תניח עולה? בדיוק במקרה? משהו פה דפוק, אבל אנחנו לא מבינים מה. ולכן, כל עוד לא הבינו מה, אמרו בואו נקרא למחלה הזאת, לבעיה הזאת, לדילמה הזו, באיזשהו שם גנרי. נקרא לו בינתיים שם זמני עד שנבין המחלה ההולנדית. והשם הזה נשאר עד היום. עברו כמה שנים והתחילו להבין מה קרה. מה שקרה זה הדבר הבא. כאשר גילו את משאבי הטבע, בהתחלה ההולנדים השתמשו בהם במקום לייבא גז ונפט, השתמשו במשאבים. אבל מהר מאוד התברר שהמשאבים הם הרבה יותר משמעותיים ממה שאתה יכול להשתמש. ולכן הם התחילו לייצא את המשאבים האלה. ברגע שהם ייצאו כמות גדולה, מעל איזושהי מסה קריטית מסוימת, כמות מטבע החוץ שנכנסה לשוק המטח המקומי כבר נהייתה דרמטית. מכיוון שהיא נהייתה דרמטית, מה שזה עשה זה הוריד את שער הדולר או העלה את שער הגילדן ההולנדי. עכשיו מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה שהמשק ההולנדי הוא משק מפותח עם הרבה מאוד חברות שמספקות מוצרים ושירותים בעלי ערך מוסף גבוה שמצד אחד הן מושכות כוח עבודה, כוח אדם הולנדי משכיל משלמות לו שכר גבוה כדי שיעזור להם לפתח מוצרים ושירותים בעלי ערך מוסף גבוה והם מייצאים אותם. עכשיו נניח חברה שמייצאת טכנולוגיה לפרחים אז היא מושכת כל מיני עובדים ועובדות משוק ההשכלה הגבוהה, משלמת להם שכר גבוה בגילדנים נניח בהיקף של 4 מיליון גילדן ונניח ששער הגילדן היה 1 גילדן שווה 1 דולר והם ייצאו את המוצרים והשירותים והכניסו חמישה מיליון גילדן או חמישה מיליון דולר. ארבעה מיליון גילדן עלויות, חמישה מיליון דולר הכנסות, חמישה מיליון דולר לפי שער של אחד לאחד זה חמישה מיליון גילדן, זאת אומרת שהם רשמו רווח של מיליון. רואים רווח מיליון? הם אומרים וואלה יופי, בואו נזרים ביקושים לעובדים נוספים שיעזרו לנו להגדיל את ההיקף, לשפר עוד את המוצרים כדי שנצמח. ואז הם שולחים סיגנל לשוק ההשכלה הגבוהה. תביאו עוד אנשים. מה זה הסיגנל הזה? מעלים שכר ואומרים בואנה, הנה שכר קצת יותר גבוה, תביאו לי יותר אנשים. מביאים, קולטים יותר אנשים, מעסיקים אותם, הם עוזרים לפתח מוצרים ושירותים נוספים, מייצאים גם אותם, והשחר, והרווח עולה. הרווח עולה, אומרים כי טוב, שולחים עוד סיגנל לשוק העבודה. איך הם עושים את זה? דרך גידול בשכר. והנה יש לנו מעגל חיובי. של צמיחה ברווחים, מעלה שכר, מזרימה ביקושים לשוק ההשכלה הגבוהה, עוד אנשים הולכים ללמוד את המקצוע, מתאמצים יותר, הולכים לעבוד וכן הלאה וכן הלאה. ברגע שהדולר נחלש, פתאום כבר אחד דולר לא שווה אחד גילדן, הוא שווה רק 0.8 או 0.7, נעשה דוגמה יותר טובה, 0.7, ופתאום החמישה מיליון דולר כבר לא שווים חמישה מיליון גילדן, הם שווים רק שלוש וחצי. אבל העלויות שלי נשארו קבועות, כי הן עלויות במטבע המקומי. אז זאת אומרת, כוח האדם עולה לי 4 מיליון גילדן, ופתאום בגלל התיסוף החזק הזה שיצר זרם מטבע חוץ, הפכנו להיות הפסדים. ברגע שהפכנו שהפס... להיות הפסדים, דבר ראשון, אנחנו או מצמצמים שורות, או אפילו נסגרים, נכון? ומפסיקים לשלוח סיגנלים לשוק ההשכלה הגבוהה. ופתאום אנחנו מוצאים שבעצם הרכב היצוא ההולנדי פשוט השתנה. במקום לייצא מוצרים ושירותים בעלי ערך מוסף גבוה, שמשדרים סיגנל לשוק ההשכלה, שמשדר, בעצם מאפשר פריון יותר גבוה ועוד רווחיות ועוד סיגנל וכן הלאה, במקום זה יש לנו ייצוא של חומרי גלם שהוא ייצוא טיפש, כי לא צריך שם לא פריון ולא הרבה השכלה, נכון? ולא הרבה עובדים גם, דרך אגב. בעיה ראשונה. זאת אומרת, עברנו ממקום של ערך מוסף גבוה, שגם מזין את עצמו לעוד צמיחה ועוד צמיחה, למקום שבו שוק ההשכלה הגבוהה הוא בסטגנציה. בעיה שנייה, שהממשלה, בדרך כלל, מקבלת ש... תגמולי מיסים או תמלוגים גבוהים, ופתאום, היא מקבלת הרבה מאוד כסף כתוצאה מייצוא הנפט והגז. ומה הממשלה עושה עם כסף? מוציאה אותו. ברגע שהיא מוציאה אותו, מתחילה להיות אינפלציה. האינפלציה שוחקת את השכר הריאלי, בעיקר של מעמד הביניים ומטה, שלא יודע להגן על עצמו. השכר שלהם נשחק, והצריכה הפרטית, גם היא יורדת, מתמתנת. ופתאום המשק נכנס למיתון. דבר נוסף שקורה זה שכסף מושך מה? שחיתות. ופתאום רמת השחיתות עולה, או רמת המינהל התקין יורדת. כן, זה במונחים הולנדיים, כן, לא... אל תעשו יותר מדי השוואות. אבל גם זה מזיק. זה מתחיל לגרום לקבלת החלטות ממשליות לא טובות, וגם זה פוגע בצמיחה ומרחיק השקעות אחרות. יתר על כן, גם... הסכנה ששער הגילדן רק ילך ויעלה עוד, דוחק גם הוא, דוחק גם הוא השקעות זרות. עכשיו, אחרי חמש שנים של סיפורים כאלה, כשהכמות היא מאוד משמעותית, המשק ההולנדי נכנס למיתון. כל העולם המערבי המשיך לצמוח, והם נכנסו למיתון, למשבר. מה קרה אבל בסוף? למזלם קרה להם נס. מה הנס שקרה? <laughs> בדיוק. המאגרים הידלדלו. פשוט נגמרו, או הידלדלו יותר נכון. ולכן הם חזרו לפעולה תקינה. אבל בשנות ה-80 הנורבגים גילו נפט וגז. בים הצפוני, בחלק שלהם. ואתם יודעים מה הם עשו כשהם גילו אותם? נכנסו להיסטריה. נכנסו להיסטריה. הם הבינו שעד אז כבר הבינו מה השורש של המחלה ההולנדית. זאת אומרת שהעיוות בשוק מטבע החוץ פגע בתמריצים להשכלה ולפריון. ולכן הם אמרו בואו נתחכם. בואו נקים קרן שתקבל אליה את כל הרווחים של הנפט והגז. הקרן הזאת לא תושקע בנורבגיה, אלא ננחה אותה להשקיע איפה? לא נכניס את הדולרים לנורבגיה, אלא איפה נדחוף אותם? בלונדון, בניו יורק. נדביק אותם במחלה ההולנדית. טוב, התחילו למלא את הקרן. היום נדמה לי יש שם איזה 800 מיליארד דולר, אם אני זוכר נכון. אבל לאט לאט, כשהקרן התחילה להצטבר, התחילה לרשום רווחים. והנורבגים התחילו ללחוץ, ואמרו מה? מה הטעם? במאגר כזה של דולרים. כבר עדיף היה נפט נשאר באדמה. כבר הוצאנו אותו, כבר קיבלנו כסף, כבר יש רווחים, בואו נתחיל ליהנות מזה. לא לחלק קצבאות, לא לעשות שטויות. בואו נשקיע את זה בחינוך, זה דבר חשוב. נשקיע בתשתיות, נשקיע במחקר ופיתוח. אמרו, בסדר, אבל אם תתחילו להשקיע כמויות גדולות, אפילו אם זה למטרות טובות, זה יתחיל לגרום למחלה הולנדית. אז בסדר, נעשה את זה קצת, קצת, רק את הרווחים. לא את הקרן, טיפה. אבל כל שנה טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ובמקום להדביק את עצמם באוברדוס של הרואין, כמו שההולנדים עשו, בשלוש שנים, טאק, כמות גדולה, הם הרעילו את עצמם לאט, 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 לאט. אבל אחרי עשר, עשרים שנה, זה נ... בדיוק. אותם סימפטומים, כי אין לזה תרופה. כי הבעיה היא לא מה אתה עושה עם הכסף. אלא מה הכסף עושה לתמריצים שלך להקים עסקים חדשים, ללכת ללמוד. כי להקים עסק חדש לייצוא כששער הדולר הוא כל כך נמוך, זה לא שווה. ואם לא שווה להקים עסק חדש לייצוא, גם לא שווה ללמוד. ואם יש לממשלה כל כך הרבה כסף והיא כבר מחלקת לימודים בחינם, אז כבר גם לא צריך ללמוד. אני נסעתי לנורבגיה לפני שנתיים-שלוש, שלוש שנים בעצם, עם אשתי והילדים, רציתי לראות בעיניים. אמרתי, טיול קיץ, בוא נעשה נורבגיה, אומרים שהיא מהממת, בוא ניסע. הגענו באמצע הלילה לאוסלו, וישנו באיזה מלון בדרך, ולמחרת בבוקר נסענו אה, לעיר שנקראת לילה המר. מי שבקיא בהיסטוריה הביטחונית של ישראל, ולא הלכנו לשים זר לזכרו של מר בושיקי. אבל בכל מקרה, הגענו לעיירה היפה הזו והסתובבנו שם איזה שעתיים. אחרי איזה שעתיים גם הילדים וגם אנחנו נהינו רעבים. אני רואה איזה מסעדה איטלקית כזאת, מסעדה, כן? פיצריה כזאת כמו ביג ביגממה, לא איזה ביג דיל. אמרתי בוא ניכנס, נאכל משהו. מתיישב, מתיישבים חם, משתנו, ואחד המלצרים עובר עם איזה פיצה אישית. לא אחת שגבר של 78 קילו יסבע ממנה, אבל אמרתי, בוא נתחיל, בוא נראה כמה זה עולה. בקיצור, הפיצה האישית הזאת, כזה גודל, כן? רק הפיצה, בלי שתייה, בלי סלט, בלי קינוח, בלי כלום, 200 שקל. 200 שקל. עכשיו אני אומר לאשתי, וואלה, אורלי, תשמעי. אנחנו חמישה אנשים, אפילו יואבי לא יסבע מהדרק הזה, מהפיצה הזאת. אין מצב, אין מצב, עזבי קפה, אין מצב שאנחנו יוצאים פה פחות מ-1,500 שקל <laughs> לארוחה מגוחכת, כאילו אני... יש גבול מה אני מוכן להוציא. טוב, מה אתה מציע? אמרתי, בוא נצא, זה, פוט... לא יודע, בוא נצא, נלך למקום אחר. עכשיו, התיישבנו לא נעים, אבל בלי בושה, ישראלים חצופים, קמנו ויצאנו. ואז הלכנו, ראינו, הסתובבנו שם עוד סיפה וראינו, אה, כמו מזנון כזה פתוח, מוכר המבורגרים. לא הרמה של מקדונלד, אבל המבורגרים. כמה עולה המבורגר? 150 שקל. עכשיו גם כן, כזה גודל, כאילו, בקיצור, במסעדה השלישית הבנו שאין דרך לאכול בצורה סבירה בפחות מ-1500 שקל לחמישתנו. אין דרך כזאת בעולם. אז אני אומר לאורלי, תשמעי, אני חושב, זה פשוט, אני יודע שהמדינה יקרה, אבל לא, לא, לא תיארתי עצמי עד כדי ככה. אני חושב נפלנו למלכודת תיירים. פשוט תיירה. אתם יודעים איך זה, אתה מגיע לאיזה מקום, לסנטר, רק תיירים יש, ודופקים מחירים. היא אומרת לי, תגיד לי, אתה בסדר אתה? אמרתי, למה? אמרתי, אנחנו כבר שלוש שעות פה. אתה ראית תייר אחד? אין תיירים בנורבגיה. אני אומר לכם, הסתובבנו שבועיים, בכל אתרי התיירות, ראינו את אותם זוג יפנים, <laughs> <laughs> אין תיירים, אין תיירים בנורבגיה. זה כל כך יקר, זה הזוי. זה הזוי. אתה לא תצא בארוחה חמה בפחות מ-1,500 שקל. אכלנו שבועיים בסופרים. וגם זה, שלא תחשבו ללכת לארגן לך סנדוויץ' בסופר עם קצת גבינה, סלמון, לא יודע, משהו, זה גם כן יהיה לך איזה 400-500 שקל. אתה לא תצא מזה. הגענו לאיזה מקום בלילה. אגב, בתי מלון יחסית סבירים, מחירים סבירים, הזמנתי מהארץ. הגענו בלילה לאיזשהו מלון. על חופים של אגם, מאוד יפה, מאוד רומנטי, אבל בשש זה כבר בית קברות. עכשיו, זה המבנה היחיד שראינו איזה עשרים קילומטר. אין סופר! טוב, אין ברירה, חייבים לאכול במסעדה של המלון. אין מה לעשות. טוב, 1,500 שקל. שיהיה 1,500 שקל, מה, נמות מרעב, מה לעשות? אבל עכשיו, אמרתי, טוב, פעם ראשונה שאנחנו אחרי שבוע אוכלים במסעדה, אני רוצה כוס יין. בקיצור, הזמנתי כוס יין. עכשיו, הסתכלתי כוס יין, אמרתי 90 שקלים, זה זול. למה זול? בארץ זה 40 שקלים במסעדה בדרך כלל, זה פי שתיים. עכשיו, פיצה עולה 40 שקלים נניח במסעדה פושטית, פה 200 זה פי חמש. אז אמרתי, פי שתיים, זה יחס זול, זה, זה מצאנו... <laughs> הגיע לי צ'ייסר. הגיע לי צ'ייסר ב-90 שקל, וכשאשתי רצתה לקחת ממני שלוק, זה היה הכי קרוב שהגענו לעימות. 20 שנות נישואים, כן? 17 שנות נישואים. זה המחירים בנורבגיה, רק שתבינו. אין כמעט עסקים חדשים, אין תיירות, הם מייצאים אך ורק דגים, דגי סלמון ונפט. זו מדינה פשוט מתה. פשוט מדינה מתה. אז נכון, יש להם הכנסות של 70-80 אלף דולר לנפש, אבל המחירים מטורפים. אף אחד שם לא כמעט, אני מגזים כמובן, כמעט אף אחד לא לומד לצורך מקצוע. כולם לומדים אולי להנאתם, או אומנות, או פילוסופיה, אבל אף אחד לא לומד, כי לא צריך. לא צריך. כדי שיש שוויון, גם יש מיסוי מאוד מאוד גבוה, וקצבאות מאוד מאוד נדיבות. לא צריך כמעט לעבוד. הגענו לאיזה עיר אחרת באיזה ארבע אחרי צהריים, שמנו את הדברים במלון והתחלנו לטייל בעיר. אחרי שלוש דקות, אני אומר לאשתי, תשמעי, זה חג, אין פה אף אחד, אין פה אף אחד ברחובות. אגב, אין בתי קפה, אין כלום, זה, אתם, אתם לא מבינים, בית קברות מעלך. חזרתי ללובי, אמרתי, איפה? זה חג היום? אמרתי, למה אתה שואל? מה פתאום חג? אמרתי, אני לא רואה נורבגים, איפה הנורבגים? הם או מתאבדים או... מטורף לגמרי, אני אומר לכם, פשוט מטורף. חברים, אם אנחנו עניים, זה לא בגלל שאין לנו משאבי טבע. אם היה לנו גם משאבי טבע לפני כן, גם לא היה לנו את מה שיש לנו היום, סקטור יצוא ענק, שרובו הייטק, יש לנו את סקטור ההייטק באופן יחסי הכי גדול במערב, הכי גדול בעולם, עזבו מערב. זה לא היה קורה אם היה לנו משאבי טבע. זה לא סתם. המדינות עם משאבי טבע הן המדינות הכי עניות כי זה דפק להם את כל המנגנון הזה של פריון, השכלה, עוד שנייה ולא סתם גם זה המדינות הכי מושחתות כיוון שהממשלה שיש לה כבר הרבה כסף כל ממשלה לא, לא, לא כל כך אוהבת להיפרד מהשלטון ממשלה עם הרבה כסף בכלל לא נהנית מלהיפרד מהשלטון כן, רגע, אתה רצית לשאול אוקיי, okay, אז קודם כל, אצלנו מצב קצת יותר בעייתי. ראשית, הגז היה שלנו וחילקו אותו בחינם. או יותר נכון, תמורת 970 אלף שקל, בלי מכרז, בחדרי חדרים לאותו בן אדם. שנית, קנינו ממנו את הגז שלנו במחירי שוד מאורגן, בין 6 ל-8 דולרים ליחידה, כאשר מחיר השוק הוא 2.70 דולר. שלוש, הם באמת תכננו לייצא, אבל נפילת מחירי האנרגיה בעולם תגרום לכך שהיכולת שלהם לייצא, לפחות בשנים הקרובות תהיה מצומצמת. אז הנפילת מחירי האנרגיה הצילה אותנו. מתי זה יתחיל לבוא לידי ביטוי משמעותי? כשמחירי האנרגיה יתחילו לעלות חזרה. עכשיו יש מחזוריות כזאת, אולי זה כמה שנים יהיה נמוך, אבל בסוף זה יעלה. אוקיי. Okay. אז בינתיים הבעיה נדחתה. אבל בכל מקרה, אנחנו לא סבלנו עד היום ממחלה הולנדית. לכן אם אנחנו עניים, אנחנו עניים למרות שלא סבלנו. ולא בגלל שלא היה לנו משאבי טבע. אוקיי? Okay, הנקודה ברורה. טוב, עכשיו בואו נעבור למדינה צעירה. בעיקרון, יש משהו בטיעון הזה. מדינות ככל שהן יותר צעירות צפוי שרמת ההכנסה לנפש תהיה נמוכה. מדוע? כי בדרך כלל מדינות צעירות הן מדינות עניות. רק עכשיו הקימו את המוסדות, רק עכשיו התחילו לצמוח ובאמת אנחנו רואים תופעה מעניינת שמדינה ככל שהיא יותר צעירה היא בדרך כלל יותר ענייה ככל שהיא יותר ענייה היא צומחת יותר מהר. איך זה מסתדר? תראו רגע את הסינים. הסינים היו עם, עם תוצר הנפש נורא נמוך בשנות ה-80. בגלל שהוא מאוד נמוך הם צמחו מאוד מהר ולאט לאט התחילו לצמצם פערים. ככל שהם צמצמו פערים מדרגת הצמיחה שלהם הלכה וירדה. בואו נסביר רגע את הנקודה הזאת היא נורא חשובה. בואו נניח שבחצי הזה של האולם מרוויחים חמשת שקל לחודש. בחצי הזה של האולם מרוויחים 100,000 שקל לחודש. עכשיו, לנו כממשלה יש אפשרות להוסיף או 1,000 שקל לחודש לחצי הזה, או 1,000 שקל לחודש לחצי השמאלי. בסדר? אם אנחנו נוסיף את 1,000 שקל לחצי הימני, ל-5,000, מה אתם תעשו עם ה-1,000 שקל האלה? תצרכו אותו, תצרכו את כולו, נכון? למה תצרכו את כולו? כיוון שבשכר התחילי שלכם, של 5,000 שקל, אין סיכוי שאתם מספקים לעצמכם את כל הצרכים של המשפחה. עכשיו, איזה מוצרים ושירותים סביר להניח שתקנו? <אז> בסיסיים, שמי יספק לכם אותם? סביר להניח אנשים כמוכם. כמובן, אני מקצין, אבל לבטח אתם לא תקנו תיק של פורלה ברמת אביב ג' או בכיכר המדינה, נכון? זאת אומרת שאת האלף שקלים האלה אתם תגלגלו לאנשים, מ... כולו, נכון. את כל האלף שקל תגלגלו למשק ותגלגלו את זה לידיים שגם הם יוציאו את האלף שקל האלה עוד הפעם. <coughs> במילים אחרות, השטר הזה של האלף שקל גרם לכם להזמין ביקושים למוצרים ושירותים של עוד אלף שקל. קיבלתם את המוצרים והשירותים. כלומר, התוצר עלה באלף, נכון? זוכרים איך הגדרנו את התוצר? סך הערך של המוצרים והשירותים שאנחנו מייצרים בשנה נתונה. אז אם אתם גר... הזמנתם עוד ביקושים לאלף שקלים של מוצרים וקיבלתם אותם, אז התוצר גדל באלף. עכשיו, שילמתם את האלף, קיבל את זה מישהו אחר, הוא גם צורך את זה, מה זאת אומרת? הוא גם כן שולח ביקושים למוצרים ושירותים נוספים. עכשיו, כלומר, זה לא באמת התגלגל ככה עד אינסוף, אבל כיוון שלא באמת תוציאו את כל האלף, בממוצע אולי תוציאו 90% אחוז, וזה שאחר כך יוציאו עוד 90 ועוד 80 ו... ולא הכל באמת יגיע לאנשים עניים כמוכם, אבל בממוצע, כדי לעשות את הדברים פשוטים, השטר הזה של אלף יתגלגל חמש פעמים אצלכם. ולכן אצלכם התוצר יגדל בחמשת אלפים שקל. לעומת זאת אצלכם, עם מאה אלף שקל אתה קונה כבר מה שאתה רוצה. עוד אלף שקל, פחות אלף שקל, זה כבר לא ישנה לך, ולכן בממוצע אתם תצרכו הרבה פחות. ולא רק שתצרכו הרבה פחות, חלק מהמוצרים שלכם זה מוצרים כמו שעון שוויצרי או יהלומים לאישה. זאת אומרת, אתם תצמיחו את הכלכלה השוויצרית. אז שוב, זה כמובן הגזמה, אבל בממוצע אתם תגלגלו את האלף שקלים האלה פעם וחצי נניח. אז אתם תצמחו רק ב-1500. הם יצמחו בחמשת אלפים. עכשיו, מדינה עשירה יש בה הרבה אנשים כמוכם, ולכן תצמח מעט. מדינה ענייה יש בה הרבה אנשים כאלה, ולכן תצמח יותר מהר. עכשיו, כל זה ניתוח מהצד של הביקושים. כמובן שכדי שהצמיחה תבוא לידי מימוש, צריך גם שצד שפו... ההיצעים במשק, היצרנים באמת, יסכימו לספק עוד אלף שקלים של מוצרים ושירותים. בהנחה ש... עד היום הם סיפקו את כל מה שהם ייצרו, הם צריכים להשקיע בקווי ייצור חדשים או בעסקים חדשים כדי לספק את הביקושים שלכם, נכון? עכשיו בואו נראה איפה כדאי יותר לכסף בעולם להיות מושקע, במפעלים אצלכם או אצלכם? במדינה ענייה סביר להניח שיש מעט אמצעי ייצור ולכן אמצעי ייצור, אמצעי ייצור החדש שיושקע אצלכם היא יתווסף לכמות יחסית מצומצמת של אמצעי ייצור. מכיוון שהתפוקה השולית על ההון הולכת ופוחתת, אז אצלכם יש מעט אמצעי ייצור, אז עדיין התפוקה השולית יחסית גבוהה. זאת אומרת שלא רק המכפיל ביקושים הוא גבוה, אלא גם מכפיל ההיצעים הוא, גם הוא גבוה. לעומת זאת אצלכם, אתם מדינה עשירה, יש כבר המון אמצעי ייצור. התפוקה השולית כבר ירדה, נכון? אז אם הם מייצרים את זה אצלכם, אז אמצעי הייצור הזה יפיק פחות. אבל זה לא נורא, כי גם הביקושים שלכם גדלים בפחות. אז גם מצד הביקושים וגם מצד ההיצעים, אתם תצמחו יותר לאט, ואתם תצמחו יותר מהר. ולכן, ככל שמדינה יותר עשירה, קצב הצמיחה שלה לנפש יותר קטן. למשל, בארצות הברית, הפוטנציאל צמיחה לנפש הוא כבר רק שני אחוזים. בסין פוטנציאל הצמיחה לנפש הוא אולי חמישה שישה אחוזים. פעם הוא היה עשרה אחוזים. מדוע? כי הם היו עוד יותר עניים. עכשיו כמובן ככל שאתה צומח אתה נהיה טיפה פחות עני והצמיחה שלך נהיית פח... טיפה פחות חזקה. מדוע? כי מכפיל הביקושים טיפה מעט וגם התפוקה השולית על ההון הולכת ו... פוחתת. בישראל למשל פוטנציאל הצמיחה לנפש הוא 4%. למה? אם אנחנו המדינה הכי ענייה במערב אז ברור שאצלנו הצמיחה צריכה להיות יותר חזקה. עכשיו נשאלת השאלה האם הצמיחה היותר חזקה של המדינות העניות תהיה לנצח והאם היא תלויה במשהו? אז קודם כל היא תלויה בזה שאתה דמוקרטיה כי אם אתה לא דמוקרטיה אז הקצאת המשאבים שלך יכולה להיות לא לפי אה, הביקושים האמיתיים ולכן אתה תיעצר מתישהו. לסין יש שתי בעיות: בעיה ראשונה זה, הם בכל זאת התעשרו מאוד ב-20 שנים האחרונות ולכן הצמיחה מועטת, ובעיה שנייה זה שהם לא דמוקרטיה וההחלטות שם הם לא פונקציה של צרכים אמיתיים בהכרח גורמת לכך שזה פוגע בצמיחה. עוד שנייה, עוד שנייה עם הסינים. אבל בכל זאת, בהנחה שהם יהיו דמוקרטיים, או בהנחה שהמדינות הן דמוקרטיות, האם הם יצמחו לנצח יותר חזק מהמדינות העשירות? התשובה היא לא. מדוע? כיוון שכל שנה אתה מצמצם את הפער, ולכן מאט את הצמיחה. עד מתי? עד שרמת החיים תשתווה פחות או יותר. לא על הדולר, אבל פלוס מינוס עשרה אחוזים, חמש עשרה אחוזים. זאת אומרת שלאורך זמן יסגרו את הפערים הללו. מה קצב הסגירה? אז מחקרים מראים שהקצב של ההתלקטות הוא סדר גודל של 2 אחוז, יכול אפילו להגיע לשניים וחצי אחוזים בשנה. זאת אומרת שאחרי 50-60 שנה, אתה כבר אמור, אמור היית לסגור חלק ניכר מהפער, נכון? שימו לב, זה לא 60 כפול 2.5 אחוז, כי אז אתה עובר את המאה, כיוון שזה ריבית דריבית, כן? נניח המדינה הענייה היא ב-3,000 דולר והעשירה היא ב-10,000 דולר, אז יש פער של 7,000. אז אתה סוגר 2 אחוז, אתה נשאר עם 98 אחוז מ-7,000. בשנה הבאה אתה 98 בריבוע. משבעת אלפים, ושנה הבאה אתה תשעים ושמונה, 0.98 בשלישית משבעת אלפים, בסדר? אז זה לא 60 כפול 2 אחוז, אבל בכל מקרה, אחרי 60 שנה, 50, 60, 70 שנה, אתה כבר סגרת חלק ניכר מאוד מהפער. מה אנחנו רואים בישראל? קודם כל אנחנו רואים שב-25 שנים הראשונות סגרנו בערך חצי מהפער, היינו סדר גודל של 30% מהתוצר לנפש בארצות הברית, והגענו לאחר 25-30 שנה לסדר גודל של 60-65% אחוז מהתוצר הנפש בארצות הברית. אבל מתחילת שנות ה-70 ועד היום אנחנו תקועים טיפה עלינו, טיפה ירדנו, אבל תקועים מה זה אומר לענייננו? לענייננו זה אומר שאתה כבר לא יכול להגיד שאתה מדינה צעירה כשאתה כבר עוד מעט בן 70 אתה לא יכול להגיד את זה סליחה? אמרתי. הגדרה לצעיר הוא כמה שנים פעל, פעלה ההתלכדות. כמה שנים היא כבר פעלה? בסדר? יכול להיות שאתה מדינה שיש 200 שנה אבל רק 20 שנה אתה דמוקרטיה והתחלת לנהל מדיניות נורמלית. אז אני שואל ממתי השתחררת והתחלת להפעיל את מנגנון הקונברג'נס? אז אצלנו זה כבר 70 שנה פועל. אז אי אפשר להגיד שאנחנו צעירים. זה כבר לא יקרה. טוב, אז אחרי שהרגנו את התירוץ של צעירים, בואו נדבר על מדינה קטנה. יש לי חדשות בשבילכם. מבחינה, רגע, מבחק, קודם כל קטנה זה יכול להיות גם אוכלוסייה וגם בשטח, נכון? אז בואו נדבר קודם כל על אוכלוסייה. מחקרים מראים שהגודל האופטימלי לנהל מדינה, מבחינה כלכלית. בין שישה מיליון לתריסר מיליון. למה? פחות משישה מיליון יש, יתרונות, יש חסרונות לקוטן. קשה מאוד לרכז מספיק משאבים כדי לעבור מסה קריטית של תחרותיות, של תשתיות, של מו"פ וכן הלאה. מצד שני, כשאתה מגיע כבר ל-15 מיליון, 20 מיליון, 30 מיליון, מתחיל החסרונות לגודל, כי קשה לנהל. ולכן מחקרים מראים שבין 6 ל-12 מיליון זה גודל אופטימלי כשאתה מנטרל גורמים אחרים. איפה אנחנו נמצאים? 8 מיליון באמצע של האופטימום. יתר על כן, דווקא בשלושים השנים הראשונות שהיינו קטנים, זאת אומרת שהיה יותר קשה, דווקא צמחו יותר מהר. לעומת זאת בשלושים השנים האחרונות אנחנו תקועים. דווקא כשהגענו למספרים, לשישה מיליון, לשבעה מיליון, לשמונה מיליון, שבו אנחנו אמורים לצמוח דווקא בשיאנו, אנחנו עוצרים. זאת אומרת שאם אנחנו עניים זה לא בגלל שאנחנו מדינה קטנה, אלא להפך, זה למרות שאנחנו מדינה קטנה, עם כל היתרונות של הגודל שלנו, אנחנו לא מנצלים אותם. תסתכלו כעת על שטח. מה דעתכם? הרבה שטח זה טוב או רע? מבחינה כלכלית, לא מבחינת איכות חיים. חברים, הכי טוב שכולנו נגור בבניין אחד. למה? לא צריך להשקיע הרבה בפריסת תשתיות, לא צריך להשקיע הרבה בחיבור בין רעיונות, בין אנשים. לעומת זאת, כאשר המדינה גדולה והאוכלוסייה מאוד מפוזרת, אז צריך להשקיע הרבה מאוד כספים בלפרוס תשתיות, לחבר אנשים, רעיונות, הפריון יורד, היזמות יורדת. כי נהיה עלויות גיאוגרפיות של להגיע לבן אדם. אז דווקא כשאנחנו מדינה קטנה, זה היה אמור לתרום לצמיחה. כמובן, זה לא נעים לחיות במדינה קטנה, שבה הדיור יהיה יותר מצומצם, זה ברור. אבל לא מבחינת איכות החיים, מבחינת היקף המשאבים או התוצר לנפש, זה הפוך דווקא. אז אם אנחנו מדינה ענייה, זה לא בגלל שאנחנו מדינה קטנה, זה למרות. אוקיי, okay, בואו נמשיך הלאה. בואו נדבר על יותר יבוא מייצוא. קודם כל זה לא נכון. פשוט לא נכון. היבוא והייצוא אצלנו פחות או יותר מאוזנים בדיוק כפי שזה פחות או יותר ברוב מדינות העולם המערבי. יכול להיות פלוס שני אחוז מהתוצר, מינוס שני אחוז מהתוצר, אבל בגדול סביבה אפס. אז זה פשוט לא נכון. אם חשבתם על משהו אחר, התכוונתם שאין פה מספיק סחר חוץ, מספיק יבוא ויצוא, אז גם זה לא נכון. אנחנו אחת המדינות עם היקף סחר חוץ הכי גבוהות בעולם. יתר על כן, לא רק שאנחנו עם היקף סחר חוץ מאוד מפותח, אלא שרובו הייטק, ו ו ו וזה ללא אח ורע ביחס למדינות מערביות אחרות, ועוד יתרון שאנחנו גם מאוד מבוזרים בסחר החוץ שלנו. פחות או יותר שליש לצפון אמריקה, שליש לאירופה ושליש לאסיה. כך שאנחנו פחות חשופים גם מהרבה מדינות אחרות לתנודתיות בשוק ספציפי. <אח> אנחנו מבוזרים גם גיאוגרפית וגם מבחינת מוצרים, כן. <אח> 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 אני לא חושב שזה נכון. לא חושב שזה נכון. אני אפילו די בטוח שזה לא נכון. אבל מה רצית להגיד? ונניח שכן, אז מה? לא, אני אומר כך. למה זה שווה לאפס? פשוט מאוד, במדינות דמוקרטיות, עם כלכלות מפותחות, ששוק מטח הוא חופשי, אם אתה מגדיל את היבוא, אז תוך זמן מאוד קצר, מה יקרה לשער הדולר? יעלה. היבוא יתייקר ולכן יקטן והייצוא יהפוך להיות יותר כדאי ולכן אם נוצר פער הוא ייסגר כנ"ל הפוך אם הגדלת את היצוא, ונוצר פער בין הייצוא לייבוא אז הדולר יחלש. דיברנו על הנורבגים הדולר נחלש כתוצאה מזה הייבוא נהיה מאוד זול ולכן הכל שם מיובר והיצוא לא כדאי הנורבגים, מה שהם עשו בתחת המחלה ההולנדית, הם החליפו ייצוא של דברים חכמים יותר בייצוא של נפט, בסדר? לכן במדינות כאלה בדרך כלל אין פער בין ייצוא ליבוא. אנחנו נסייג את עצמנו כשנדבר על ארצות הברית, אבל גם זה בטיפה. אוקיי, אז גם זה לא נכון. מה לגבי אין מספיק השקעות חוץ? גם לא נכון. אנחנו אחת המדינות שמושכות הכי הרבה השקעות חוץ. הבעיה שלנו זה לא עם השקעות חוץ, הבעיה שלנו שאין השקעות מקומיות מספיק. וכשננסה להבין את זה, אנחנו נראה שיש לזה קשר מאוד עמוק לחלק מהדברים ששמתם פה ולדברים נוספים שכולם בסופו של דבר יהיו קשורים למה? למדיניות הכלכלית. אז גם זה לא נכון. הלאה, מה לגבי עצלנות? חברים, אנחנו שולחים, דיברנו על זה נדמה לי בשיעור הקודם. הכי הרבה אנשים לשוק העבודה, האנשים האלה והאנשים האלה עובדים הכי הרבה שעות ומרוויחים הכי פחות. אז אי אפשר להגיד עצלנות, זה סתם, זו סתם אמירה. אלא אם כן, מי, שהת, מי שאמר את זה התכוון לחרדים ולערבים, אבל לא היה לו נעים להגיד ערבים וחרדים, אז הוא דחף את זה עצלנות. אז אנחנו נדבר על הערבים והחרדים ונראה האם זה האשמת שווא, כמו שאני חושב. אוקיי, אז גם זה לא נכון. הלאה. מה לגבי אה, חוסר יציבות פוליטית? טוב, היום אני חושב באמת רבים מתפללים לחוסר יציבות פוליטית, <laughs> אבל בכל זאת, כאשר אנחנו מסתכלים על הממוצע של תחלופת ממשלות, ובוודאי ראשי ממשלות, מה אנחנו מגלים? שזה לא חורג בצורה משמעותית מהממוצע במערב. זה לא חורג. שיכול להיות שחוסר יציבות גורם לנזק כלכלי. אני לא נכנס לוויכוח הזה כרגע, אבל מה שאני אומר זה הדבר הבא: אם משהו משפיע לשלילה, אבל באותה מידה הוא משפיע גם על המערב וגם עלינו, אז הוא לא יכול להסביר פערי עוני בינינו לבין המערב, בסדר? אז גם חוסר יציבות יורד. לגבי שיטת הממשל, רוב מדינות המערב עם שיטת ממשל פרלמנטרית של מפלגות וקואליציה, רק בודדות הן כמו צרפת הברית, שזו שיטה רפובליקנית עם נשיא. אוקיי, בואו נהרוג עכשיו את הסיפור של הבירוקרטיה. אתם יודעים מי התלונן הכי הרבה על הבירוקרטיה? אהוד אולמרט. למה? מכיוון שיש קשר מאוד עמוק סימולטני בין שחיתות לבין בירוקרטיה. למה? מה זה בירוקרטיה בעצם? בירוקרטיה זה כאשר אתה אזרח או פירמה נדרש להחלטות של הממשל ואתה עובר דרך ממסד פקידותי שצריך להחליט החלטה סובייקטיבית ספציפית בבקשה שלך זה בירוקרטיה במילים אחרות, נכון? מסכימים? אם היינו מדברים על מצב שבו מכונה הייתה מקבלת את ההחלטה, יש קריטריון ברור, שמאלה או ימינה, אז לא היינו מתלוננים על בירוקרטיה, גם לא היינו מגישים בקשה, כי היינו יודעים את הקריטריון, אם היינו יודעים שלא נקבל מראש, נכון? זאת אומרת, המצב, של הביר... הבעיה בבירוקרטיה זה שהיא מחייבת החלטות ביחס למשאבים שלנו, לזכויות שלנו, במחלטות ספציפיות וסובייקטיביות. מה הבעיה? ראשית, מושחתים נמשכים למקום שבו הם צריכים להחליט החלטות סובייקטיביות. אין מושחתים בהכללה במקום שבו הקריטריונים הם ברורים ואין פה שיקול דעת. כי אין להם איך להזמין לעצמם דיל פלואו של הצעות לשוחד. אם ההחלטה היא ברורה והיא לא נתונה בידיי, אני רק צריך לבדוק אם זה שמאלה או ימינה, וזה טכני לחלוטין, ולכן גם בר ביקורת בצורה פשוטה, אף מושחת לא ינסה לקבל שוחד על דבר כזה שקל מאוד לעלות עליו. תחשוב בהיגיון שאתה בא, בא לבקש ממני איזשהו אישור, אתה כבר יודע את הכלל, הוא מאוד ברור, הוא מאוד פשוט, אם אני אגיד לך, תשמע, תן לי מעטפה עם כסף לפני שאני מחליט, מה אתה תעשה? תלך תתלונן מיד. כי אי אפשר, אפשר באמת להתנקם, להתנקם בך, כיוון שהזכות שלך לא עומדת למחלוקת, היא ברורה. אבל היכן אני יכול לדרוש ממך? היכן שההחלטה היא סובייקטיבית, ולכן היא לא ברת ביקורת. אני החלטתי שפוגע בנוף הבקשה שלך. ככה. אז היכן שיש החלטות סובייקטיביות, מושחתים נכנסים. ומה הם עושים ברגע שהם נכנסים? משנים את הכללים כך שיהיו עוד החלטות סובייקטיביות. הם ממציאים למשל חוק עידוד השקעות הון. עכשיו תגיש בקשה ואני אבחן אותך אם אתה מגיע לך, לא מגיע לך. מושחתים נמשכים למערכות בירוקרטיות וברגע שהם מגיעים הם מנסים ליצור כמה שיותר כללים והחלטות שהן סובייקטיביות. עכשיו מה עושים שומרי סף שמנסים להילחם בשחיתות? מה הדרך שלהם להילחם בהחלטות הסובייקטיביות האלה? שקיפות מצד אחד, אבל מצד שני עוד להרים של checks and balances. זאת אומרת עוד בירוקרטיה שתבדוק את הבירוקרטיה. ואז מה שקורה זה שהמושחתים מייצרים בירוקרטיה, הישרים מייצרים עוד בירוקרטיה, ואז אתה מוצא את עצמך עם קשר גורדי של הרבה בירוקרטיה והרבה שחיתות. הבנתם את הנקודה? אז זה לא שאין לנו הרבה בירוקרטיה, אני לא טוען את זה. אני רק טוען שבמקום שהשתמשתם בתירוץ הלא נכון, ובמקום להגיד את הסיבה האמיתית, השתמשתם בתוצאה שלה. ומהי הסיבה האמיתית? אנחנו המדינה עם רמת השחיתות הכי גבוהה במערב חוץ מאיטליה. אז זה לא שזה פ... לא נכון. איפה זה? נחקתי. זה לא שזה לא נכון, זה פשוט לא הסיבה, זו התוצאה. בסדר? אוקיי. הלאה. עכשיו בואו נדבר על ריבוי טבעי ועלייה. חבר'ה, אין דבר שיותר מעודד ביקושים ומזרים דם חדש למשק מ... מילדים ועלייה. אין דבר כזה. זה מעודד אותנו לפריון, מכיוון שצריך לצאת פתרונות לעולים. העולים האלה, למשל, מזרימים לנו רעיונות לעסקים חדשים, הם מייצרים צרכים חדשים שמעודדים יזמים לתת להם פתרונות, הם מזרימים עוד עובדים פוטנציאליים למשק ועוזרים לנו לשמור על רמות שכר סבירות. מדינות שבהן האוכלוסייה לא צומחת, לא משנה אם זה דרך ילדים או דרך עלייה, כמו יפן או רוסיה, הן מדינות בבעיה מאוד מאוד קשה. למה אתם חושבים הגרמנים מתנדבים לקלוט מיליוני פליטים מעיראק ומאפגניסטן? סליח, הם, צריכים, הם צריכים ידיים עובדות, פשוט אין להם. לא אמרתי שזה יעזור או לא יעזור. מה שאמרתי, זו בעיה כלכלית. סליחה? לא יודע, אני לא אוהב את הביטוי שחור, אבל הם זקוקים לידיים עובדות. כל משק זקוק לידיים עובדות. חבר'ה, כמו שכל משק זקוק להשקעות, הוא גם זקוק לידיים עובדות. הידיים עובדות האלה זה או שנעשה ילדים ונקלוט עולים, או שלא, אין אלטרנטיבה אחרת. אז משקים שבהם האוכלוסייה לא צומחת, משקים תקועים. ולכן מחקרים מראים שאם אתה מדינה דמוקרטית כמובן, לא אם אתה מדינה מטורפת, אבל מדינות דמוקרטיות, ככל שהן עם uh, צמיחת אוכלוסייה יותר טובה, זה מגדיל מאוד ותורם מאוד לצמיחה. יתר על כן, בעלייה יש עוד דבר שהוא חשוב, כי בדרך כלל העולים, הרי אנחנו יודעים שעד גיל שלושים המשק משקיע בך, הוא מממן לך לימודים, הוא עוזר לך לממן השכלה גבוהה, מממן במרכאות את הניסיון שלך, ואז אתה עולה בגיל שלושים, גם לוקח את הילדים שהם מאוד חשובים, כמו שאמרתי, את צמיחת האוכלוסייה, וגם מביא את ההון האנושי שלך שמישהו אחר השקיע בו, ועכשיו המשק שלנו נהנה מזה. אז העלייה זה עוד יותר אה, אה, דומיננטי לצמיחה. כן, שאלות על הנקודה הזאת? נו, בזמן הקצר. זה ברור שאם אתה קולט מיליון עולים בחמש שנים, לוקח זמן עד שהמשק מתאים את עצמו, עד שבנו מספיק דירות, עד שהרחיבו מספיק קווי ייצור, אבל זה לזמן קצר. שלוש שנים, ארבע שנים, במקסימום. ולכן מה שאתה רואה אתה רואה איזה בטן אולי בטיפה זה שנה או שנתיים גרם לאיזה בעיה אבל ישר אחר כך אתה רואה זינוק בשיעורי הצמיחה בגלל, כן אבל לא בגלל זה אחוזי האבטלה היו הרבה שנים גבוה, גבוהים ואנחנו נראה את זה כשנדבר על המצב הביטחוני באיזשהו גרף שאני אנסה להראות לכם ואתם תראו שזה פונקציה של המדיניות הכלכלית לא של גל העלייה גל העלייה להפך הציל אותנו ממש הציל אותנו. אילולי גל העלייה של שנות התשעים, היום מצבנו היה בקנטים. אוקיי. Okay. כן, בבקשה. שאלון. קודם כל לא. שנייה, אז הבנת את השאלה, אני אחסוך לך. קודם כל לא. כל עלייה היא טובה. כל עלייה. בסדר? כל עלייה. כמובן שאם את בת עשרים, זה יותר טוב אם את מאשר בת חמישים. אם את באה עם תואר שני זה יותר טוב אם את באה בלי אבל כל עלייה היא טובה כל עלייה כל עלייה כל עלייה לא משנה מה אם אתה צעיר אם אתה צעיר אתה מוסיף יותר הבנתי. אז את רוצה להוסיף אנחנו אוהבים להטיל למי, למי את מתכוונת נוסיף עוד קבוצת אוכלוסייה רק תגידי מי רק תגידי סודנים זה עלייה? לא, נו. אמרתי עולים. אמרתי עולים. ההנחה... מה? כן? הם לא מעניין אותם. בסדר. רגע, זו נקודה אבל מעניינת. כי ההנחה מאחורי העלייה זה ש... מי שאל בעצם? ההנחה מאחורי העלייה שהם גם בסופו של דבר באופן... באופן עקרוני השתלבות תרבותית ואתנית. זאת אומרת, אם זו קבוצה של אוכלוסייה שעולה, וגם אחרי עשר ועשרים שנה, גם הדור הבא לא משתלבים, שלא להגיד גם מציתים מכוניות בפריז, כן? זה בכלל זה עוד יותר גרוע. אבל אם לא משתלבים, אז כל היתרונות האלה שמניתי לא יתקיימו. אז אני לא מדבר על להביא מיליון אנשים שעכשיו ירצו לשרוף uh, מכוניות בחולצות העיר, כן? אני לא, לא מדבר על זה. אבל עלייה שהיא מאותה תרבות פחות או יותר, אותו שיוך אתני ולכן קל לה יותר, על אף שיש בעיות, להשתלב, בטח בדור הבא, וברוך השם, רוב, מה זה רוב? כל העליות שלנו, בדור של הילדים כבר השתלבו. יותר, פחות, התרומה של כולם חיובית. אוקיי, הלאה. עכשיו בואו נדבר על הון שחור. למה אתם מתכוונים הון שחור? אתם מתכוונים בדרך כלל הכנסות או רכוש לא מדווח, נכון? מה עוד? מי? מה? הון לא מדווח, אמרתי. רכוש לא מדווח והכנסות לא מדווחות, בסדר? עכשיו רכוש לא מדווח מעניין אותך רק אם הוא, זה, הוא תוצאה של הכנסות שלא דווחו או שהוא מייצר הכנסות שלא דווחו. לכן בסופו של דבר אנחנו יכולים לדבר על הכנסות. הכנסות שלא דווחו. עכשיו אני אומר לכם שיש שני, שוב זו חלוקה מאוד דיכוטומית כמובן וגסה אבל אני אחלק את הדיון בהון השחור או בהכנסות הלא מדווחות לשני פלחי אוכלוסייה. אחד זה ספקי, ספקים ששירותים, ספקים זעירים ששירותים שהכנסתם בדרך כלל היא לא מאוד גבוהה. בואו ניקח לדוגמה מורים פרטיים שיעור פרטי היום עולה 100 שקלים נניח, תלוי איפה, תלוי במה, תלוי איזה גיל, נניח 100 שקלים. עם יד על הלב תגידו לי מי מכם מבקש חשבונית ממורה פרטי. גם אני מבקש כי מחפשים אותי, אבל אילולא, אילולא. עכשיו ברור לכם שאם תבקשו חשבונית, הוא צריך להוסיף את המע"מ, נכון? ובמקום 100 שקלים, הוא יקבל לכיסו, נעשה את זה פשוט 50 שקלים, נכון? כי הוא צריך לשלם גם מס הכנסה. אז אם הוא רוצה 100 שקלים, זה אחת מהשתיים. או שהוא יעלה את המחיר של, המוצ... של השירות ל-200 שקלים, נכון? ואז יהיה לו... לא יהיו לו פחות תלמידים. אתם לא תוכלו לממן את זה. אז בעצם... למה הוא, הוא, לוק... הוא מעלה את המיסים? אולי מכיוון ששיעורי המיסים שחלים עליו יותר מדי גבוהים? אולי מכיוון שההכנסה שלכם כל כך נמוכה, שאתם לא יכולים לשלם את המחיר שכולל כבר את המס? זאת אומרת, הוא מתאים את עצמו לבעיה, וזה מה שאני טוען, שלגבי רוב העלמות המיסים בסקטור של העסקים הקטנים האלה, זה לא שאין העלמות, אלא הן פשוט תוצאה של איזו בעיה? אי שוויון דרמטי במסים. שהמיסים על הצרכנים והשכירים והעסקים הקטנים יותר מדי גבוהים. אז בעצם מה שתיארתם פה כהון שחור זה לא הסיבה, אלא התוצאה של מה שכתבנו שם, אי שוויון, לא כתבנו, נכתוב מיסים עקיפים זה הדוגמה לחלק לאי שוויון במסים שאנחנו נצטרך לדבר עליו בשיעור הבא. עכשיו בואו נדבר על העשירים יותר, אלה שהם מבריחים, נניח אה, אה, רכוש, היקפים גדולים. עכשיו מה קורה פה? למה שמישהו ייקח את הסיכון וינסה להבריח רכוש ולא לדווח עליו. רק אם הוא יודע, בדרך כלל, שהסיכוי שהוא ייתפס נמוך מצד אחד, נכון? ומהצד השני, שהעלמה שהוא מעלים היא זמנית. זאת אומרת, הוא יחליק את זה חזרה בעיתוי נוח. מתי היה עיתוי נוח? כש, כשיורידו את המס. עכשיו, מה אנחנו רואים בישראל? תזזיתיות בשיעורי המיסים ובסעיפי המיסים. יש פה תנודתיות בלתי נסבלת, המיסוי פה לא יציב. למשל, בשנת 2003 תיקנו את תיקון 130, נדמה לי, לפקודת מס הכנסה. היום זה תיקון מספר 200 ומשהו כבר, אני לא זוכר. שימו לב, ב-12 שנים, 70 תיקונים. זאת אומרת, רק במס הכנסה כל חודשיים שינו את הפקודה. עכשיו תוסיפו מע"מ, תוסיפו מס שבח, תוסיפו ארנונות, תוסיפו... אני אומר לכם, כל חודש משנים פה את מערכת המס. יתר על כן, לא רק שכל חודש משנים את מערכת המס, אלא שכל פעם מוסיפים מיסים, מורידים מיסים, משנים תכולות של מיסים. ולכן נוח לאנשים להעלים רגע הכנסה, ובואו נראה מה הם יעשו שנה הבאה, ונשחיל את זה על איזה סעיף של פטור, של הקלה, שהמיסוי יותר נמוך. זאת אומרת, ככל שיש יותר תזזיתיות במערכת המס, הסיכויים להעלמות יותר גבוהים, גם יותר קל להעלים. יתר על כן, ככל שיש יותר הטבות מס, אנחנו רואים גם העלמות, כי אנשים מחכים שיהיה את ההטבת מס, ובינתיים בוא נעלים, וגם אנחנו רואים עוד דבר, הטבות מס הן סובייקטיביות, אז מה הן מעודדות? שחיתות. אז אנחנו, רוא, אנחנו מדינה עם המון הטבות מס, המון תזזיתיות, ובאמת המון, המון שחיתות, ובאמת המון הון שחור, אבל שוב פעם זו תוצאה של מה? של מדיניות המיסוי שהיא חלק מהמדיניות הכלכלית. <אח> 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 כי זה כל כך מופרך. תשמעי, אני אספר לך סיפור. אני הייתי החשב הכללי הראשון שהיה רואה חשבון. הראשון שהיה רואה חשבון, שזה גם כן מוזר, נכון? מילא הייתי הראשון שהוא היה עיראקי. זה גם כן נשמע הזוי, נכון? הייתי מצפים ש-70 אחוז מהחשבים הכללים יהיו עיראקים, נכון? אני הראשון, כאילו בכלל. אבל בכל מקרה, הר... הר... רואה הר... הר... חשבון הר... הר... הר הראשון. עכשיו, אני, אין אצלי חוכמות. אחרי חודש נסעתי לחו"ל. ברצינות, נסעתי להנפקה בחו"ל. ואחרי שבועיים... או שלושה, אני לא זוכר, אחרי כמה שבועות קיבלתי הודעה מהבנק שהמדינה הכניסה לי שלושת אלפים שקל אשל. כן? לא, הם לא כתבו אשל. קיבלתי פשוט את הדוח החודשי וראיתי שהמדינה הכניסה לי באמצע החודש שלושת אלפים שקל. עכשיו זה לא משכורת, זה גם לא טעות, זה לא שילמו לך את המשכורת, שלושת אלפים שקל, זה ברור שזה לא משכורת, וזה ברור שזה לא השלמה למשכורת, זה באמצע החודש. ברור קצר, אמרו לי, אה, זה האשל. אמרתי מה זה הדשן? נסעתי שבוע, איך יש 3,000 שקל? אמרו לי לא, קודם כל טסת ב וחצי בלילה אז אנחנו סופרים את היום הלוך, לאחד בשש בלילה סופרים את היום חזור, טוב בסדר נניח, כמה אבל דולרים ליום? 100 דולר ליום, בזמנו תקנת מס הכנסה הייתה 55 דולר, עכשיו אני עבדתי בחברות מאוד נדיבות, עבדתי בפרטנר, עבדתי בכבלים, עבדתי בדרך ארץ, תאמינו לי שילמו לי מאוד יפה, אף חברה שאני מכיר לא, מש... לא שילמה יותר מתקנת המס. עכשיו, מה הכלל אומר? גם אם אתה משלם מעל תקנת המס, אז מה אתה עושה? אתה, מה זה תאם? לזקוף שווי. כל, 45... כל מה שמעל ה-55 דולר זה הכנסה חייבת במס וצריכה להופיע בתלוש. לא רק שזה לא מופיע בתלוש, הם מעבירים לך כאילו בשחור, ישר לחשבון הבנק. לא יאומן. בקיצור, אמרתי ככה. מיניתי צבא של רואי חשבון, שלחתי אותם לפשוט על כל מערכות השכר בכל משרדי הממשלה. מה גיליתי? שמעלימת המס הכי גדולה במדינה הייתה המדינה. <laughs> עכשיו, מי הצטיין במיוחד? מי הצטיין במיוחד? כן, אבל מי במשרד האוצר? רשות המסים. רשות המסים. <laughs> למשל, אתן לכם שתי דוגמאות. הבכיר... לא כל הבכירים, כן? אבל חלק... חלק משמעותי מרשות המיסים, לפחות בתקופה ההיא, או לפחות עשרות, עשרות מקרים כאלה, הם היו מקבלים רכב, בסדר? רכב אתה צריך לזקוף שווי? אתם יודעים על מה אני מדבר? אם אתה מקבל נניח עשרת אלפים שקל אה, משכורת ומקבל רכב, זה כאילו קיבלת שלוש עשרה אלף שקל משכורת. אז אתה כאילו צריך לזקוף לתוך המשכורת עוד שלושת אלפים שקל. אז מה הם עשו? החזירו את הרכבים ואמרו במקום זה אנחנו רוצים החזקת רכב שלושת שקל במזומן. מותר? מותר. ועכשיו לקחו את הרכב בלי לרשום. גם לקחו כאילו פעמיים, וגם על השני בעצם לא זקפו שווי. יפה, נכון? ועוד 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 סיפורים. לא, לא, לא זקפו ולא גילמו ולא נעליים. בקיצור, תפסתי אותם. עכשיו, אני, הפילוסופיה שלי בחשב הכללי הייתה, לא משנה מה היה, בואו ננקה את זה מפה צפונה, מספיק טוב. אבל מה, אחרי שלושה חודשים שלחתי ביקורת. מה מתברר? לא רק שהם לא תיקנו, הם ניסו למחוק את הספרי מאגר רכב כדי שאנחנו לא נוכל לדעת שהם לקחו את הרכבים עוד הפעם. קראתי להם איתן רוב וג'קי מצה, אתם זוכרים את ה... התחלתי לצעוק, כי זה מוגזם כבר, מה זה פעם שנייה? אמרו מה, חמור ביותר, נטפל בזה בעצמנו, לא יכול להיות. עוברים חודשיים, שולח עוד הפעם, מה אני מגלה? לא רק שלא תקנו. עכשיו הם מנסים לרמות אותנו גם עם הביגוד. שלחו את ה... הם קיבלו איזשהו סכום כסף למשכורת, סליחה, לא למשכורת. הם לא הכניסו את זה בתלוש, אבל קיבלו סכום של כסף והם אמרו שזה מענק ביגוד. טוב. עכשיו, לפי כללי מס הכנסה, אם אתה סוהר, הולך עם מדים, אז המדים שתותנים לך זה לא הכנסה, ברור, אתה צריך ללכת עם מדים. בסדר? אז הם כאילו ניסו לטעון שהמענק הוא, הם הולכים עם מדים, אין סיפורים שלמים. בקיצור, הם אומרים להם, אבל אתם לא הולכים עם מדים. אז התשובה של אנשי רשות המיסים הייתה, הציגו להם את ההנחיה, את החוזר של רשות המיסים, חוזר מס הכנסה, והראו להם למה בתנאים האלה והאלה מותר להם. חוזרים החבר'ה שלי, היו חבר'ה צעירים, חוזרים למשרד, אמרו לי, תשמע, בזה טעית. אמרתי, מה זה טעיתי? מה זה טעיתי? אמרו לנו את החוזר, לפי החוזר זה בסדר. תראו לי את החוזר, אני קורא את החוזר, אני אומר להם, זה לא החוזר. כתוב חוזר מס הכנסה, ביגוד, טה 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 אבל זה לא החוזר. עכשיו ליתר ביטחון, הרמתי טלפון למשרד עורר חשבון שלי שהיה בפרטי, אמרתי להם תשלחו לי, תפקסו לי את החוזר, ליתר ביטחון, אני רוצה לראות שהחוזר ביגוד זה מה שאני זוכר, שלחו לי, בקיצור הם זייפו לנו חוזר. אתם קולטים? עכשיו רק שתבינו שכל הסיפורים האלה היו כשהם היו באמצע מבצע לגביית מיסים, שהם קראו לו מבצע מס וחלילה. יצירתיים. היו תופסים אנשים ברחוב, חייבים להם 500 שקל, תופסים לו את האוטו. למה? כי הוא לא דיווח להם איזה 500 שקל. באותו זמן שהם מעלימים מיסים בעצמם, זה פשוט הזוי, הזוי. כן. אז תלוי מה זה. אם זה, אם זה באמת... בוא, בוא נבין רגע משהו. גם הנושא של חברות ארנק לא קם, ארנק, אז אולי נדבר על זה כשנדבר על האי שוויון ומיסוי, תזכור את זה, חבל זה סתם עסית אותנו, בסדר? אנחנו נדבר על האי שוויון, אתה תזכיר לי ונדבר על זה. טוב, אז בואו נדבר על המימון התנחלויות. זה גם כן אגדה מאוד מאוד צבעונית. הטענה היא שכביכול הממשלה מוציאה מיליארדים במקום על נניח כיתות לימוד ב, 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 בתוך הקו הירוק, בונים לא יודע מה, אוטוסטרדות. עכשיו אני אומר לכם, אני הייתי חשב כללי, אני אמור לדעת כמה כסף משקיעים, במש... נכון? כמה כסף המש... הממשלה מוציאה. ואני אומר לכם שסכומים לא מהותיים. אבל עזבו, אולי עבדו עליי. האמריקאים בתוכנית הערבויות של 2002, 2003, סליחה. עוד נתנו לנו עשרה מיליארד דולר של ערבויות גיוסים לגיוסי הון, בסדר? ערבויות אמריקאיות לגיוסי ההון שלנו. ובהסכם עם הערבויות חתמנו שהם מקזזים מהמכסה של העשרה מיליארד את כל ההשקעות שהממשלה עושה בשטחים. בסדר? ההשקעות הממשלתיות מהשטחים. עכשיו הם הפעילו לוויינים. והשד יודע מה עוד, וכל שנה שלחו לנו דוח כמה הם מקזזים לנו. בהתחלה עוד היינו מתווכחים, עד שבסוף אמרנו מה אנחנו מתווכחים? הדוח האחרון שאני זוכר היה 123 מיליון דולר. המשק שלנו 1,100 טריליון שקל. נראה לכם? עכשיו אני אומר לכם עוד דבר. הרי מה עיקר התשתיות שבנו שמה? בתים, כיתות וכבישים לאותם לא בתים, נכון? עכשיו תארו לכם לא היה שטחים וה אלף אלה היו באים לגור פה. מה זה היה עושה למחירי הדיור? מה שאני אומר זה שהדיון בהתנחלויות הוא דיון פוליטי של שמאל-ימין וזה דיון לגיטימי, אבל לנסות ולקשור את המצב הכלכלי שלנו להשקעות האלה זה הטעיה. זו פשוט הטעיה. גם הימין מנסה לברוח מהמדיניות הכלכלית ואחריותה למצב הכלכלי, וגם השמאל. ואנחנו לא צריכים לתת לא לאלה ולא לאלה, כיוון ש-90% מהפערים, כמו שאמרתי, זו המדיניות הכלכלית. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. בואו נדבר על סקטור ציבורי גדול. הטענה על הסקטור הציבורי הגדול היא פונקציה של הרכב הביקושים בתוצר. אני רוצה לכתוב לכם משוואה אחת, מבטיח שלא יהיו הרבה בקורס. צד ימין זה הביקושים לתוצר. צד שמאל זה היצע התוצר. במילים אחרות, למה אנחנו מייצרים? אמרנו תוצר זה סך הערך שהמוצרים והשירותים שאנחנו מייצרים בשנה נתונה. למה אנחנו מייצרים? אנחנו מייצרים מכיוון שמה? יש ביקושים למוצרים האלה. זאת אומרת, אם אני הייתי יצרן של סוודרים ומייצר מאה אלף סוודרים בשנה ואתם הייתם מבקשים מאה ועשרים אלף, מה הייתי עושה שנה הבאה? מגדיל למאה עשרים, לא פותח פער, מה אני אפסיד את הביקושים? ואם אתם מורידים למאה ועשר אז מה יקרה שנה אחרי זה? אני אראה שנוצר לי מלאי ואני אוריד ל-110, מה אני אעצר סתם למלאי? אז לאורך זמן אין הפרשים בין הביקושים להיצעים וההיצע נקבע על ידי הביקושים. איזה ביקושים יש? ארבעה ביקושים, ארבעה מרכיבים. יש את הצריכה הפרטית, יש את ההשקעה, יש את הסקטור הציבורי ויש את העולם, יצוא פחות יבוא. בסדר? מה המשקל של הסקטור הציבורי בישראל, מתוך המאה אחוז תוצר, עשרים וחמישה אחוז. זאת אומרת, אם זה מאה אחוז מהביקושים, כמה מתוך זה שייך לסקטור הציבורי? עשרים וחמישה אחוזים. כמה זה בעולם המערבי? תלוי איפה, 15 אחוז, 17 אחוז, תלוי איפה. מפה אתם עלולים להבין שהסקטור הציבורי בישראל, מה הוא? שמן. זה נכון? לא. זוכרים שאמרנו שיש שלושה סוגים של שקרים? שקר רגיל, שקר מרושע, סטטיסטיקה. מה ששמן פה זה היחס G חלקי Y. הוא מאוד גבוה. אבל היחס הזה יכול להיות גבוה בגלל שג'י שמן והוא יכול לנבוע מזה שוואי אנורקסי התוצר שלנו קטן, הוא כל כך קטן שאפילו הממשלה שלנו נראית גדולה עליו הרי אנחנו מכירים את השירותים שנותנת לנו הממשלה הם באמת רבים? בבריאות, בחינוך, בהגנת הסביבה אנחנו מכירים את הממשלה, היא לא באמת כל כך יעילה באספקת השירותים, נותנת לנו שירותים בהיקפים גדולים, באיכות גבוהה, הרי זה לא המצב, אנחנו יודעים את זה. נכון, בסדר. אבל שוב פעם, למה היא המעסיקה מספר אחת בארץ? שוב פעם, אגב היא מעסיקה 30% בערך מה... שוק העבודה. זה דומה למספר של ה-25 אחוז. למה? לא בגלל שה-30 גבוה, כי המאה נמוך, המכנה נמוך. עכשיו למה המכנה נמוך? למה התוצר נמוך? כיוון שהמדיניות הכלכלית לא מאפשרת לו לצמוח? לא מאפשרת לו למצות את פוטנציאל הצמיחה שלנו? אמרתי, פוטנציאל הצמיחה ברמות עוני כאלה הם 4% לנפש. כמה אנחנו צומחים בשנים האחרונות? זה קל. אפס לנפש. אז ברור שהתוצר הוא לא מספיק גדול, הוא לא ממצה את הפוטנציאל שלו, אז G חלקי Y נראה לנו גדול, אבל לא בגלל ש-G גדול, אלא בגלל ש-Y קטן. אז גם זה אפשר למחוק, או שמחקתי כבר, איפה זה? אוקיי, אותו דבר בנושא חוסר בתשתיות. ברור שאין לנו מספיק כסף לבנות כיתות לימוד, ואין לנו מספיק כסף להשקיע בתחבורה ציבורית נאותה, אם התוצר קטן אז ברור שהממשלה אפילו שהיא נראית לנו גדולה היא לא מספיק גדולה אין לה מספיק מקורות אגב זו הסיבה שבמחאה של שנת 2011 כשהמוחים אמרו חבר'ה מה תנו לנו גני ילדים מגיל שלוש מה ביבי אמר? בשמחה אתם רוצים גני ילדים מגיל שלוש? למה לכעוס? שום בעיה נעלה לכם את המע"מ ל-17% אתם רוצים גני ילדים מגיל שנתיים? בכיף, מה אני נגד? תעליתם מעל מ-18%. מה, מה אתם עוד רוצים? אני מוכן לתת לכם הכל מהכיס שלכם, הכל. <laughs> כי הוא לא באמת יכול לשנות את הסדרי העדיפויות בתוך התקציב, כי התקציב לא מספיק גדול. ולמה התקציב לא מספיק גדול? כי כל עוד התוצר כל כך קטן, התקציב לא היה מספיק גדול. לכן כל הדיון של המחאה ב-2011 היה דיון עקר. הם לא הבינו, הם היו בורים. הם ניהלו איתו את הדיון, על איך הוא יחלק את התקציב שהוא לא יכול אלא אם כן הוא מגדיל את במקום לנהל איתו את הדיון איך הוא מגדיל את התוצר איך הוא משנה את המדיניות הכלכלית כך שפוטנציאל הצמיחה שלנו ימומש התוצר יגדל ולכן גם התקציב יגדל כן נכון, זה חלק מהמדיניות הכלכלית. חלק מהמדיניות הכלכלית שלא מאפשרת... עוד שנייה. נו, הוא התגבר על זה, למרות שהיינו מע"מ די בשיא, אלא, אלא גם לשמונה עשרה. בסדר, זה מה שאמרנו, אי שוויון ומיסוי. אין, אין מי אמר אין? כן, אבל זה מכיסנו. Le, le, <אז> אין שום... <אז> זו המדיניות. <אז> נכון, אתה צודק. במקום לדון בשאלה למה התוצר כל כך קטן, למשל כי יש אי שוויון במסים, אתה לוקח פה מסים גבוהים ופה אפס, אז תוריד את כולם לממוצע. הוא לא עשה את זה, הוא לא רצה לשנות את המדיניות הכלכלית, הוא העדיף את הדיון, מה אתה רוצה? אתה רוצה עם זה? קח, בבקשה. תן מע"מ 18 אחוז, תקבל. בסדר? אוקיי. הלאה. לגבי ההשקעה הקטנה בחינוך זה די דומה למה שאמרתי קודם אבל אני רוצה להוסיף עוד נקודה אנחנו בתקציב זאת אומרת החלק היחסי של ההשקעה בחינוך מתוך התקציב הוא מאוד גבוה החלק שאנחנו מקצים לחינוך זה לא נמוך זה מאוד גבוה יחסית במערב אבל מה כיוון שאנחנו מדינה עם שיעורי צמיחת אוכלוסייה מאוד גבוהים, זאת אומרת אנחנו מדינה עם המון ילדים, אז ההשקעה הממוצעת לתלמיד היא נמוכה. אז אנחנו צריכים להגדיל את ההשקעה לתלמיד. אבל אי אפשר להגדיל את ההשקעה בתלמיד בלי להגדיל את ההשקעה הכוללת בחינוך, שגם ככה היא בשיא. עכשיו למה היא בשיא? כי שוב פעם, זה ההשקעה חלקי התוצר. התוצר כל כך קטן שאפילו ההשקעה שלנו בחינוך שהיא כל כך נמוכה ברמת פר תלמיד נראית מאוד גבוהה עלינו, גדולה עלינו ולכן גם את זה אנחנו לא נפתור כל עוד לא נגדיל את התוצר, בסדר? אז זה לא שזה שגוי מה שכתבתם אלא זה פשוט מסתיר את הסיבה האמיתית אוקיי בואו נדבר על קצבאות היו שנים שהקצבאות פה היו בשיא מערבי עד שנת 2003 הקצבאות היו בשיא מערבי זה עזר למישהו? לא. כי איך זה מומן? זה מומן במיסים מאוד גבוהים לקחו מיסים מאוד גבוהים חנקו את הצמיחה ומימנו בזה קצבאות בסדר עוד יותר גרוע ולכן שוב פעם זה מחזיר אותנו לשאלה האם קצבאות באופן ישיר הוא הגורם היחיד שמשפיע ומה שאני אומר זה את הדבר הבא כשהיה לנו קצבאות בשיא זה לא פתר לנו את הבעיה כי המדיניות הכלכלית לא תמכה או לא אפשרה קצ... לממן קצבאות בהיקפים כאלה מצד שני גם קיצוץ הקצבאות לא הקטין את העוני מדוע? כי רוב השנים המדיניות לא השתנתה. חלק מהשנים כן. אבל בשנים האחרונות כשאין לך צמיחה, פועל יוצא מהמדיניות, אתה בוודאי לא יכול להחזיר את הקצבאות. לכן מה שאני טוען זה לא שאין לקצבאות נמוכות קשר לעונים. בוודאי שיש. אם אתה נותן קצבאות זקנה נמוכות מדי, בוודאי שהזקנים יהיו עניים. והקצבאות זקנה בישראל נמוכות. אבל השאלה אם אתה מסוגל בצורה משמעותית להגדיל את הקצבאות כאשר אתה לא מנהל מדיניות כלכלית תומכת שמאפשרת לך לפנות משאבים לטובת קצבאות יותר משמעותיות לאלה שלא יכולים לעבוד. בסדר? הנקודה ברורה? זאת אומרת, זה לא שזה לא נכון, אלא זה שוב פעם דומה לאותם טיעונים של סקטור ציבורי גדול. אגב, שימו לב, שאם הקצבאות נמוכות, איך, הסקטור, איך ההוצאה הממשלתית גבוהה. זה לא כל כך מסתדר. אבל השורה התחתונה היא שחלק מהדברים האלה יכולים להתממש אך ורק אם נגדיל את התוצר. טוב, בואו נסיים בעובדים זרים. האם אנחנו בטוחים שמספר העובדים הזרים בישראל מאוד גבוה ביחס למערב? אז קודם כל, סקרים סטטיסטיים מראים שכן. יחסית, יש לנו יותר עובדים זרים לכוח העבודה, יחסית. אבל יש פה איזושהי הטעיה. יש פה הרבה כוח אדם זר. לא, אומרים שיש חסר. אה, שיש חסר. אוקיי. בכל מקרה... השוואות סטטיסטיות מראות שיש פה לא מעט עובדים זרים ביחס לכוח העבודה. ואנחנו יחסית בצמרת של המדינות, לא הכי גבוהה, אבל בצמרת של המדינות עם עובדים זרים ביחס לכוח העבודה. אבל יש פה הטיה מאוד גדולה. מדוע הטיה מאוד גדולה? כיוון שהאמריקאים למשל, את מיליוני המקסיקאים שהיו עובדים זרים, מה הם עשו להם? תנו להם אזרחות ופתאום הם לא עובדים זרים. הגרמנים עם הטורקים, מה עשו? נתנו להם אזרחות, ופתאום הם לא עובדים זרים. זאת אומרת, באותה מידה גם אנחנו יכולים לתת לעובדים הזרים אזרחות, ופתאום אנחנו יורדים למטה בטבלת המדינות עם עובדים זרים. אז יש פה הטיה שצריך לקחת אותה בחשבון. אנחנו לא נותנים אזרחות לעובדים זרים, בכלל לא. לעומת זאת, מדינות אירופאיות וארצות הברית וגם אוסטרליה וקנדה, כן עושות את זה. להפך, הן מושכות עובדים זרים, הן מבקשות מהם לבוא. אנחנו לא צריכים את זה, בין היתר, כי יש לנו עלייה ויש לנו גם אוכלוסייה צומחת. וגם אנחנו יותר רגישים עם הנושא של, של יהודים ומדינה יהודית וכן הלאה. לכן, זה לא ש... אני לא טוען שעובדים זרים זה דבר טוב או רע, כי גם זה יכול להיות נתון במחלוקת. גם זה יכול להיות נתון במחלוקת. אני רק אומר... שכאשר אתה מנטרל את ההתאזרחויות האלה, אני לא באמת חושב שאנחנו שונים משמעותית מהממוצע המערבי, ובכל מקרה השוני הזה לא בהכרח משפיע על השלילה. מכיוון שהוא מאפשר לנו לספק גם שירותים שבלעדיהם העוני למשל היה עולה. חלק מהעובדים הזרים שלנו למשל נותנים שירותי סיעוד לקשישים. יש פה ישראלי אחד שרוצה לתת שירותי סיעוד לקשישים. <עור> אז אם לא נקלוט עובדים זרים למטרה הזו, מה יקרה לנו? הקשישים ייזרקו לרצפה? לרחוב? <עור> אבל גם גרמנים לא עושים את זה, וצרפתים <עור> לא עושים את זה, ואמריקאים לא, אולי אמריקאים קצת יותר. אבל רבים, רבים מהצעירים במדינות מערביות לא עושים את זה. אז למה אתה מצפה מהישראלים? יש פה גם עניין תרבותי של מערב, שאתה מצפה, אתה לא, אתה, אתה לא יכול לשלוח... צעירים לעבוד בעבודות שהקולגות שלהם במערב לא עושים. פשוט לא עובד. אני לא, לא מומחה לחינוך, אני לא בא להטיף מוסר. אני רק אומר שקובעי המדיניות הכלכלית לא יכולים לנהל מדיניות כלכלית קלוקלת, ואז להגיד שבעצם התירוץ זה שהצעירים שלנו לא מוכנים לתת שירותי סיעוד לקשישים. שורה תחתונה, ש... העובדים הזרים נותנים שירותים חשובים בדרך כלל? שאפילו עוזרים לצמיחה ובכל מקרה כאשר אתה מנטרל את ההתאזרחויות אני לא חושב שיש הבדל משמעותי ואם קיים הוא בטח לא אה, מסביר פערי עוני. אוקיי. לשור הבא נשארנו עם שני התירוצים האולטימטיביים הכי חשובים הכי חזקים ולכן השארתי אותם לסוף ואותם אנחנו צריכים להפריך לעומק כי זה שני התירוצים שני התירוצים שמאחוריהם רוב המתרצים מסתתרים. בניגוד לתירוצים האחרים שהפרחתי היום, שאולי רק מעטים יזדהו איתם, התירוץ של קבוצות אוכלוסייה שהן כאילו מתעצלות, או תקראו לזה איך שתרצו, והתירוץ של המצב הביטחוני זה שני תירוצים אולטימטיביים שרוב הציבור מחזיק בהם, וקובעי המדיניות משתמשים בתובנה השגויה הזו שלכם כדי להמשיך ולנהל מאחוריה מדיניות כלכלית שהיא בעצם הגורם המרכזי לעוני בישראל. לילה טוב.